חלק מהטכניקות שאני אראה אפשר בהחלט לעשות גם למטופלים שיושבים על כיסא, וזה הופך את זה למשהו שהוא מאוד מאוד זמין, אבל חלק לא. בעיקרון אנחנו עושים את הקאטה כאשר המטופל יושב או ישיבה מזרחית או רצו ישיבת סייזה, אבל איזה מטופלים, מעט מטופלים יכולים לשבת ישיבת סייזה. גם בישיבה הזאת רוב האנשים תוך זמן קצר יתחיל להיות להם לא נוח. איך אנחנו פותרים את זה? אנחנו נותנים להם כרית כדי שכשהם יושבים הישבן שלהם יהיה גבוה מהגובה של הברכיים. ברגע שהירכיים עוברות למנח הזה, עמוד השדרה מתיישב. שמים לב איך שאני מתחיל לדבר, המטווח... כל כרית אחרת. כרגע אין לנו את הכריות, אנחנו נעשה את זה בישיבה מזרחית, אבל אם תרגישו כשעובדים עליכם קצת לא נוח, תבין, תחת צריך כריות יש לנו את המזרון המתקפל. כל דבר, זה לא משנה כרגע, בבית או בקליניקה שלכם, שיהיה לכם את היכולת לעבוד. הנגזרת שקשורה לכבד ולכיס המרה לצידי העורף, ואזור שהוא כמעט תמיד בג'יטסו, שנמצא, אני לוקח את הגבולות של העורף ומוריד אותם כבר לאזור של הגב המאוד עליון. את רואה על מה אני מדבר? אז למה את יושבת שם? כנ"ל לגביך, ידידי. מרכז דינמי, מרכז דינמי. האזור כאן. זה האזור שבדרך כלל הבוהן באופן טבעי חופרת בו, כשאני מניח את הידיים על השכמות. עכשיו, האזור הזה, למען האמת, זה המתחם של הנקודה 14 וה-15 על המרידיאן של המעי הדק. קשור מאוד לכבד, עזבו אתכם עכשיו. פשוט התייחסו אל זה כרגע כאל אזור שהוא קשור. למרות שמרידיאנית הוא לא קשור, הוא מאוד קשור. אז אנחנו עובדים על צידי העורף, אנחנו עובדים על השכמות, ואנחנו עובדים על הפינה הזאת. פשוט קחו את גבולות העורף אל תוך הגב העליון, ואתם תמצאו אותה. כאן יושבים אחוזים ניכרים מכאבי הצוואר של הרבה מאוד אנשים. כאן. בלי להכיר את האזורים האלה, אתם יכולים לחוות שעות, כן, לחוות שעות את העורף. סיימתם את הטיפול? לא, עדיין כואב. צריך להכיר את הנקודות האלה מאוד. עוד אזורים שכרגע פשוט קבלו את זה שהם קשורים, זה האזור של הסקפולות והאזור שמאחורי הסקפולות. אזור שכאשר אני לוקח את היד לכאן, האזור הזה נחשף. אנחנו נדבר על הסקפולות הרבה כשנלמד על המעי הדק, כשנלמד על הלב, משפיעות גם עליהם, ויש להם השפעה רבתי על הזרימה של הצ'י באזור הזה. צורת העבודה שלנו היא סייזה חצי גבוהה, כאשר אנחנו יושבים לעצמנו על העקבים, או עמידת קריאה, כאשר הירך נותנת גם איזושהי תמיכה לאוקה. זה תלוי בטכניקה, וזה תלוי בכמה אתם מרגישים שהאוקה שלכם צריך זקוק לתמיכה. אוקיי? הקאטה מערבת טכניקת גזירה, שאני אראה אותה כאן, שבה יד אחת נמצאת בכתף הקדמית ויד אחת מתישהו על האזור של הבלאדר הקדמי. סוג של רוקינג בעצם, שאני מוביל אותו עד לגב האמצעי. כן? כן, אני לא עולה. אני... עולה. ואז כאן. עכשיו, אני לא עושה את זה. אני עושה את זה כאן. זה גורם לכניסה להיות כניסה שמותחת את הרקמה השרירית מעמוד השדרה החוצה. אני לא מורח אותו, אבל אני נכנס כאן, אבל לוקח את הגוף שלו לפה. אז בעצם הכניסה היא כניסה של 45 מעלות החוצה, אתם מבינים? אני לא נכנס פרפנדיקולר, אני נכנס בעצם 45 מעלות כלפי חוץ. אוקיי.
ערן, אתה כאן? בוא תקליד. אוקיי, אנחנו מתחילים בהנחת ידיים על הגב העליון. זה החיבור. בדרך כלל תוך כמה שניות, זו טכניקה ששווה להישאר בה, והתחלתם את הטיפול כבר. תוך כמה שניות המטופלים מתחילים להרגיש זרימה באזור של הגב העליון שלהם. יכולים לדווח על זה שפתאום מרגישים שינוי בנשימה, פתאום הם בעצמם יעשו פתאום. ברוב הפעמים שמטופל עושה דבר כזה, זה אומר ששחררתם שם משהו, סימן טוב. יד שמאל נחה על השכם, עוברים לעמידת קריאה בזווית של 45 מעלות שמאלית לאוקה. יד ימין חובקת את העורף, ואני קודם כל נכנס שלוש פעמים במורד 5, 6, 7 צובו, 5, 6, 7 צובו, סליחה. לאחר מכן התנועה עוברת לתנועה של פריטה. אוקיי, קודם הכניסה הייתה כניסה כמו בטכניקת נמיקושי, אחר כך התנועה עוברת לתנועה של פריטה, כאשר העבודה נעשית עם הבושי. אני עובד עם ההרה שלי. כל המטופל מתחיל לזוז בעבודה הזאת.